היי חבר'ה, אני אופיר קרמון, אני שנה עוד מעט וחצי בחברה, זה האירוע הרביעי שלי כרגע, מיליונר בוטקאמפ. הייתי כבר בכל האירועים, זה האירוע הראשון שהייתי בו שנה שעברה. באמת אירוע אחד האדירים, אירוע ענק, אירוע גדול. אחד הדברים שלקחתי ממנו זה בעצם שהמשפט שמרק אסטה אומר, שהוא גם הולך להיכתב אצלי בכל מקום אפשרי, שזה הסיכון הכי גדול שאתה יכול לקחת, זה לא לקחת את הסיכון, שזה מדהים. אז אני לגמרי הולכת ליישם את זה, you should be, יאללה, לעוף באוויר.